ואז עצרתי לנשום. אבל לא להרבה זמן, כי הבת הבכורה שלי הגיעה לגיל ההתבגרות. ואז הפתעה מספר 3 הגיעה ביחד איתה. חבר ראשון בגיל ההתבגרות. הסיוט של כל הורה. סופרייז, יש לה חבר בבית. אני לא ידעתי מה לעשות עם עצמי. דבר ראשון, לקחתי את כל הפיג'מות הסקסיות שלי, החבאתי אותם עמוק בארון, הוצאתי את הפיג'מות הכשרות למהדרין, ואז הוספתי כיסא לכל ארוחה. בכלל הגדלנו את מלאי המזון, ובכלל הדבר שהכי טלטל אותנו זה מה מצטרף חדש מבחוץ עשה למערכת היחסים בין האחים בבית. לא האמנו איזה השפעה יש לזה. איך האחות שלה נפגעת ממנה, והוא אמר לה את זה, והוא עשה את זה, ולמה את זה, ולמה את זה. ואז אני ובעלי יושבים עם קפה בערב, והוא אומר לי, לילי, ככה קוראים לי, ככה שם חיבה, לילי, אנחנו ניסינו כל כך לגבש אותם, אם זה טיולים משפחתיים, משחקים משפחתיים, ארוחות שישי, מה לא עשינו כדי שהם יהיו ביחד? ופתאום מגיע מישהו מבחוץ ומטלטל את הספינה. אז החבר כבר לא בתמונה, אבל נושא הדוקטורט שלי נולד, ועל זה בדיוק אנחנו הולכים לדבר היום.